אני את ידי מרגישה שאני לא יכולה להרים בעד החוק הזה. הסופה שפקדה את ישראל בסוף השבוע שכחה בתוך פחות מיממה, אבל הסערה בקואליציה נמשכת ומגיעה הבוקר לשיאים חדשים. יו"ר הקואליציה אמסלם עתר לבית הדין העליון של הליכוד בדרישה להפסיק את חברותה של חברת הכנסת שרן השכל בתנועה בגלל התנגדותה לחוק המרכולים שיעלה מחר לקריאה שנייה ושלישית בכנסת. החוק הזה הוא לא חוק של הליכוד, הוא חוק שלמעשה בגלון הליכוד מאבד מנדטים ליאיר לפיד. דודי אמסלם כרגע שובר את כל הכלים. זה בלתי נתפס שעל דבר כזה הוא ינסה להדיח חברת כנסת. זה ממש לבוא ולנסות להלך אימים על חבר כנסת. האיומים על שרן השכל נמשכו כבר שבוע. קצת מוזר, בעיקר לאור העובדה של החוק הזה, שחשוב מאוד לשר הפנים דרעי, מתנגדים כל חברי הכנסת של ישראל ביתנו, וגם כמה מחברי הכנסת ממפלגתו של כחלון. אז למה החליט אמסלם להלך אימים דווקא על חברת כנסת ממפלגתו? זה לא מפתיע שמי שנשלחה על ידי הליכודניקים החדשים, אלה שמנסים להרוס את הליכוד מבפנים, והצליחה להסתנן לכנסת במושב של תנועת הליכוד, תנסה לעשות הכל כדי להפיל את הממשלה. אני בטוח שאילו היום כל מנהיגי תנועת החירות היו חיים, פרופסור ארי ז'בוטינסקי, מנחם בגין ואפילו ראש ביתר, הם היו הראשונים להגן על חברת הכנסת השכל. אגב, לא רק השכל, גם חברי כנסת נוספים בליכוד לא חשים בנוח מהחוק הבעייתי הזה, וחוששים שהוא יתרום להתחזקות נוספת של יאיר לפיד, הפעם על חשבון הליכוד. שקואליציה מתעסקת אך ורק בחוקים שלא עוזרים בכלל לאזרחים, אלא רק לשימור העצמי שלה ושל כל מרכיביה, הרי שבסופו של דבר הציבור מאבד בעניין. בישיבת הממשלה הביאו כמה משרי הליכוד, ובהם גילה גמליאל, אקוניס והנגבי, התנגדות לחוק והזהירו מההשלכות שלו. נתניהו, מתוך רצון לספק את דרישותיו של דרעי, עדף את הביקורת ודרש מהשרים לתמוך בחוקי הממשלה. באותו נושא נגיד שלום לשרה לשוויון חברתי, גילה גמליאל. שלום. אז הגעתם לפשרה על חוק המרכולים, עכשיו הוא יעבור לדעתך? תראי, בעיקרון כל השיח סביב החוק המיותר הזה, בסופו של תהליך הוביל לכך שכל הגורמים, כולל בליכוד, התגבשו על מנת לנסות וליצור מצב של השארת הסטטוס קוו, כפי שהוא קיים, ולא ללכת לכיוונים כאלה ואחרים, שייצרו מצבים שבהם המהלך שיובל יהיה על בסיס השר. היום זה דרעי, מחר לפיד יכול להיות שר הפנים, ועל כן צריך להיות מאוד זהירים כשמחוקקים חוקים, במיוחד שמדובר על חוקי דת ומדינה. כן, אז קולות רבים בליכוד, את ביניהם, התנגדתם לחוק. אז בעצם מה הטעם בחוק אם הגעתם לפשרה הזו? בעיקרון ראש הממשלה שמע היום בפורום שרנו את העמדות של שרי הליכוד וקיבל החלטה והתייחס בתשומת לב לנושא, העלה את הדגשים המתבקשים בפורום של ראשי מפלגות, ואני שומעת בדיוק כמוך את כל נושא הפשרות המדוברות. אני תמיד בעד שבחוקים שמדברים על דת ומדינה לצמצם כמה שפחות. אנחנו רואים שחוק, קחי לדוגמה את ברית המילה, בברית מילה אין חוק בישראל, ולמרות זאת את רואה מעל 98% שכן עוברים גברים ברית מילה. כנ"ל לגבי צום ביום כיפור, יש דברים שלא צריך לחוקק חוקים, וכמה שפחות יהיה יותר טוב. את גם מאלה שיצאו להגנתה של חברת הכנסת שרן השכל, שעמדה או עדיין עומדת בפני איום הדחה מהתנועה. את מאמינה שזה היה צעד חריף מדי? כן, לדעתי צריך להנמיך את הלהבות ואת השיח גם בשורות תנועת הליכוד. אין מקום, בטח לא להקצין ולהדיח את חברת הכנסת שרן. היא אומרת עמדה שקיימת אצל רבים מחברי תנועת הליכוד, וגם היא לא סותרת את תקנון המפלגה. ואני רוצה לומר יותר מזה, אני מאמינה שגם יושב ראש הקואליציה וגם חברת הכנסת שרן בסופו של יום יגיעו להבנות והכל יסתדר ונחזור למסלול הנכון. לאור כל חילוקי הדעות בקואליציה, את מאמינה שהיא תשרוד? תראה, אנחנו רואים את החוקים שעולים כתוצאה מאותה הרגשה ואווירה
של בחירות שהייתה, יכולים להרגיע, יעבור התקציב ביום חמישי הקרוב בממשלה, ואז כולם יחזרו למסלול רגוע, ללא צורך בכל מיני חוקים מיותרים. השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה.